הבוקר קרה לי משהו פסיכי לגמרי. יש איזו אמרה של חז"ל שאומרת, אין אדם נוגע במוכן לחברו כי בלו נימה. זאת אומרת, שמה ששלך, שלך. זה רווח. הרבה אנשים מכירים את הרעיון הזה, אבל פחות מכירים את המקור שלו. הבוקר ראיתי את הדבר הזה בעיניים. אני נוסע לרכבת. עכשיו, רכבת בבוקר אין חנייה בשיט, למה אני עולה ברכבות המאוחרות. קיצור, נוסע אחרי איזה רכב, ככה מחפש חנייה. ההוא שמולי מוצא חנייה, נכנס. אמרתי, טוב, אין אדם נוגע במוכן לחברו, כנראה זה שלו החנייה הזאת. שמתי את האוטו על המדרכה. אומר, טוב, אין ברירה, נחנה פה ומה יהיה. אני יורד מהאוטו, פתאום הבחור שם קורא לי, אתה רוצה לחנות? בוא תחנה במקומי, אני כבר צריך ללכת. אמרתי, תראה איזה פלא, אני רציתי את החניה הזאת בשבילי, אבל אמרתי, זה בטח שלו, וכשזה שלך, זה שלך, פשוט יצא מהחניה. הוא עמד בצד, חיכה שם לא יודע כמה זמן, ואני חניתי. והייתי בשוק של החיים, כי כמה פעמים דבר כזה קורה, שאתה צריך חניה, ואין חניות בכלל, ונשאר אחת, ופתאום איזה מישהו שאתה בכלל לא מכיר, מוותר לך על החניה מרצונו הטוב. זה דבר שלא קרה לי אף פעם, וזה ממש חיזק לי את הביטחון ברעיון הזה. אז אם אתם רואים שמישהו לקח משהו, זה כנראה שלו, לא שלכם. לא לקנא. תהנו חברים.